באיטליה, מגזין דיגיטלי אודות איטליה והחיים בה. לגלות את איטליה בעברית. שלום לכם וברוכים הבאים, ברוכים השבים למי שכבר נמצא איתנו, לערוץ הבישול של אתר באיטליה. אני דוד שושן, והיום אנחנו הולכים להכין מתכון לאחד הרטבים הכי מפורסמים שיש באיטליה, הלא הוא הבולונז, או רגו על הבולונזה בשמו המלא. רגו כמובן זה תבשיל ארוך, ויש לנו לא רק מבולוניה, יש לנו גם מנפולי ויש גם בג'נובה ובעוד אזורים אחרים באיטליה. כמובן מדובר בתבשיל בשר, לרוב עם עגבניות, תבשיל מאוד מאוד ארוך שלוקח לו כמה שעות טובות להתבשל. היום אנחנו נכין את הרגו על הבולונזה בגרסת הבקר בלבד, יש גם כמובן את הגרסה המשולבת. היום אנחנו נכין גרסת הבקר, זה הכל, בסך הכל מתכון של די שגר ושכח. מכינים את הדברים, מבשלים ונותנים לו לאט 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 להתבשל עד שהוא מוכן. אז רגו על הבולונזה, אתם מוכנים? אנחנו ביחד מתחילים. לרגו על הבולונזה שלנו אנחנו נצטרך את המצרכים הבאים: בשר בקר עם משהו כמו 20% שומן, לא יותר מדי שומני וגם לא יותר מדי רזה. כאן יש לנו ציר בקר שאת המתכון שלו אנחנו כבר פרסמנו. כמובן אנחנו צריך ירקות לבסיס שהם גזר, בצל וסלרי. עגבניות או טריות אם זה בעונה, ואם לא אז גם כלופות הולך נהדר. מלח, פלפל, שמן זית וכמובן יין לבן. אז אנחנו מתחילים עם הירקות שלנו, מתחילים לקלוף את הגזר. מי שרוצה, ואני גם ממליץ, אפשר לקלוף גם את הסלרי, כיוון שהחלקים הסיביים אז לפעמים לא מתבשלים כמו שצריך. את הבצל שלנו אנחנו כמובן קולפים ו קוצצים. נשאר לנו הגזר שגם אותו אפשר, מה שאני עושה זה אני קוטם פה את הקצה ואז בעצם אני מייצר לעצמי משטח יציב לחתוך את הגזר והוא לא מתגלגל לי. כנ"ל את זה לקוביות. מי שאוהב להרגיש את הירקות ברגו יכול לקוביות גדולות יותר, מי שמעדיף לקבל מרקם שהוא יותר נזידי כזה מעין, אז אפשר יותר קוביות יותר קטנות. כנ"ל גם הגזר שלנו, ונשארנו רק הסלרי, שהענפים האלה קטנים אז אני לא חותך אותם, אבל אם הענפים יותר גדולים אז אפשר לחצות אותם באמצע. אז במצלית מה שאנחנו עושים בעצם זה מחממים אותה ויוצקים פנימה משהו כמו 3 כפות שמן זית. וברגע ששמן הזית מתחמם לנו אנחנו יכולים להתחיל לצלות את הירקות. אנחנו עושים כאן צליעה איטית, זאת אומרת אני לא רוצה, שוב, לא רוצה לשרוף את הירקות, לא רוצה להגיע למצב שהם מתקרמלים לי מדי, אני רק רוצה שהם יוציאו טעמים, זאת אומרת לשמור אותם בטמפרטורה יחסית נמוכה לפני שאנחנו בעצם מוסיפים פנימה את הבשר. אז כאן כמו שאתם רואים הירקות שלנו כבר נצלים, בעצם אני נותן להם צליעה על להבה בינונית נמוכה משהו כמו 10 דקות, אפילו טיפה יותר, זו רבע שעה. אני רוצה שהם ממש יוציאו את כל הטעמים שלהם, ולכן חשוב שהלהבה לא תהיה גבוהה מדי, אני לא רוצה שזה יגיע למצב שהבצל יתחיל להתקרמל לנו וכנן לגזר. אז הירקות שלנו כמו שאתם רואים נצלו להם ממש ממש לאט, וזה הזמן להוסיף פנימה את הבשר. אוקיי, בשר תקון כמו שאמרנו, לא
שומני מדי ולא רזה מדי. ועכשיו מה שאנחנו עושים זה פשוט נותנים לו להתבשל ביחד עם הירקות, ממש רק לצלות טיפה, ואנחנו נוסיף פנימה את שאר הנוזלים שלנו. אז הבשר שלנו, כמו שאתם רואים, כבר נצלה, מתבשל טיפה עם הירקות. בשלב הזה אנחנו יכולים להוסיף גם את הציר וגם את היין הלבן. ולתת לזה להתבשל עם מכסה, כדי שהבשר יתרכך לנו והנוזלים לא יצטמצמו. ולאחר מכן אנחנו נוסיף את העגבניות. בכל מקרה זה נכנס לבישול ארוך של משהו כמו שעה וחצי, שעתיים. כמו שאתם יכולים לראות, הרגו שלנו פה מתבשל, עדיין יש בו יחסית הרבה נוזלים. אני בכל מקרה נשאיר אותו מכוסה, עכשיו מכוסה חלקית, כדי שימשיך להדות נוזלים, אבל ממש ממש לאט. העניין הוא בעצם להגיע לאיזון שבו הבשר שלנו מתרכך בתוך התבשיל, ואנחנו לא מאבדים נוזלים לפני שהבשר מתרכך. אז זה הכל, יש לנו פה עוד ממש ממש מעט זמן, אנחנו ניתן לו להתבשל, וזה כל העניין, ברגו, זה הרבה סבלנות. אז זה הרגו שלנו, אחרי שהתבשל לו ונח טיפה. את הרגו אני ממליץ לאכול רק אולי ביום שלמחרת, אפילו לתת לו לנוח, ככה בעצם הטעמים שלו ייפתחו וגם המרקם שלו ישתפר. אז זהו, שאתם רואים, הסבלנות משתלמת. אז זה היה המתכון שלנו להיום, רגו על הבולוניאזה. וכמובן לרגו צריך גם לשלב פסטה, זה הזמן לראות את המתכון שלנו לפסטה טריה על בסיס ביצים, ואז להכין לכם את פטוצ'ינה, טליאטל, טליוליני, מה שבא לכם, שהולכים נהדר עם הרגו על הבולוניאזה שלנו. כאן אני גם מבקש מכם שאם בא לכם אתם יכולים גם להירשם לערוץ שלנו, וככה גם נגדל לנו כקהילה נפלאה של חובבי האוכל האיטלקי. ואם בא לכם גם לראות מתי אנחנו מפרסמים מתכונים חדשים, אז פשוט שימו גלינג בפעמון, ואז יוטיוב ישלח לכם התראה בכל פעם שאנחנו מעלים מתכון חדש, ותוכלו להתעדכן במתכונים מסורתיים מהמטבח האיטלקי. ואנחנו גם נתחיל לאט לאט לזלוג לכל מיני מתכונים אחרים, קצת יותר עם אינטרפרטציות שלנו. זה הכל, תודה רבה שצפיתם, נתראה במתכונים הבאים, להתראות.